לא שוכחים, ועם הספר שיהיה עד 120 בדיוק, אנחנו מאוד שמחים להשתתף במשימה הזאת. לכן, לכן. משפחה יקרה. ברשות מורנו הרב יונה פודור וברשות רבי אברהם זלקין נשיא קהילתנו ורעייתו הדסה וברשות חברי הקהילה ואורחים נכבדים. התכנסנו הערב למפגש החודשי בו יישא דברים אביטוב זלקין ולהשתתף בשמחה במלאת להוריו צדיק שנים. חיפשתי במרשתת באינטרנט אודות רבי אברהם זלקין. מצאתי בין היתר אודות הענקת פרס מחנך המופת שארגנה ויזמה מכללת ליפשיץ. דוקטור עדני מציין שהפרס ניתן לאישיות שפעולתה בתחום החינוך והשפיעה על הדור כולו, והוא מציג דוגמה אישית לאישיות כזו בראשון זוכי הפרס דוקטור אברהם זלקין, שהפך לימים לאחד מחברי צוות הבוחרים הזוכים. לאחר שהוענק לדוקטור זלקין הפרס, החלטנו שהזוכים יהיו בדמותו, והוא מוסיף כי דוקטור אברהם זלקין כל כולו חינוך, כל עשייתו חינוך, ולא תמצא אצלו דבר שאינו חינוך. בקובץ לראיית תהילה בו מובאים אמרים מפי הרב קוק, שהוא מציין שלמות האדם בנפשו ומידותיו, שממנה תוצאות לכל מיני השלמות הפרטית, תלך ותתעלה רק באופן שלא ישים למרכז חייו רק את עניינו הפרטי, כי אם את ענייני הציבור והכלל יהיו קרובים אליבו. אין כמו רבי אברהם שענייני הציבור והכלל קרובים אליבו, וזה עשרות בשנים שהוא נשיא קהילתנו ונושא בעול הציבור בכללו בתמיכת רעייתו הדסה. משפחת זלקין הגיעה לקהילתנו והנה בין מייסדיה. קודם לכן, נדמה לי שאמרו לפני 40 שנה, הם ייסדו את בית הכנסת רמב"ן יחד עם אחרים, וביניהם את משפחת בן יעקב. הרב מנחם בן יעקב נתן בידי ברכה, וזאת הברכה. צדיק, כמובן את הצדיק הוא כתב בגדול. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון ישגה. לכבוד מכובדנו הנעלה, דוקטור אברהם זלקין ורעייתו הדסה, בברכת מזל טוב מאומקא דליבא, לכבוד הגיעכם לגיל 90 שנה, בברכת עוד ינובון בשיבה, ושנים ורעננים יהיו. נחת ושמחה מכל צאצאיכם שיחיו, ובריאות גופה לאורך ימים טובים, בעתירת מוקירכם בכל לב, וברכת פסח כשר ושמח, מנחם וחינה בן יעקב. זאת אומרת שאתם שידחתם אותם, לא? ועכשיו את הברכה בשם הרב והקהילה. מורנו הרב, חברי קהילתנו המתפללים והלומדים, מברכים את נשיא קהילתנו רבי אברהם הכהן זלקין שליטה ואת אשת הנאורים מרת הדסה שתחיה בברכת מזל טוב ליום הולדתכם ואיחולים לאושר ורוב נחת מצאצאיכם בבריאות גופה ונהורה מעליה. על דברי התורה בספר בראשית, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, כותב רש"ר הירש, עם היותו של אברהם גר, הרי דמותו נישאה בתוכה ופעולתו רבת השנים בהן התהלך לפני השם, והשם הלך לפניו, היה לנשיא אלוקים בתוכם. ועכשיו נבקש משמעון להביא את התשורה למשפחה. להדסה ורבי אברהם הכהן זלקין, ברכת מזל טוב ביום הולדתכם ממורנו הרב וחברי קהילת אוהב ישראל בית יהודה. כתבנו תחילה אוהב ישראל כי זה באמת השם המקורי של העמותה, ורבי אברהם מייצג היטב את בעל האוהב ישראל הרבי ישוע השל מאפטה. כאן זו תמונה של הכותל רבי אברהם ברחבת הכותל. אנחנו הופתענו מאוד הבוקר
אירוע שקרה בעולם. ידענו שיוזמים משהו, אבל לא ביקשנו זאת. אנו מרגישים עצמנו כיהודים פשוטים, אוהבי תורה, לומדי תורה, מצטערים שבדף היומי אנחנו חבורה דלה, היא לא דלה ברוח, אבל מעטים מהם. והייתי שמח מאוד אם היו מצטרפים אליה, ואילו יכולנו גם לייסד שיעור בירושלמי. עכשיו ניתנת הזדמנות כשהאולם למטה השתחרר ממלבד, שנוכל לקיים איזושהי מסגרת שבה נלמד יחד הגדה, עיון, פילוסופיה, אמונה, על ידי אנשים מומחים למקצוע שלהם. הרב אליהו יגיד, אם נפנה לך לשתי שעות, עודי גם תסכים ולא תתנגד. דרך אגב, מתקיים בנו הערב, אז נדברו יראי השם. הספקנו להכיר אנשים שהרבה זמן לא ראינו אותם, וכמעט שהיה צריך לברך ברוך מחיה, אבל משום כבודם של כולכם לא אדבר בך. הזכרתי הבוקר בתפילה, בהדרשה, שהייתי מאוד שמח אילו היינו זוכים לאמירת שיר השירים לפני קבלת שבת. ראיתי מנהג יפה זה אצל עדות המזרח, והוא יקר בליבי. שיר השירים, השיר שכולו קודש קודשים. יש לנו ילדים נחמדים, עם כל אחד מהם יכין פרק, ויאמרו יחד את שיר השירים. אני אישית אשמח מאוד לעניין הזה. ואני חושב שהוא גם לטובת הקהל כולו. דבר שני שהייתי מבקש הוא שתפילת השחר בשבת בעיקר לא תאמר בחטף עד שכמעט אי אפשר לבלוע את המילים שנאמרות. אז לפחות או שנאמר אותה יחד בכל רב, או שכל שליח ציבור ידע שיש ציבור מאחוריו, ויאמר הוא את כל המזמור בקול שישמע גם בעזרת אנשים. ואני חושב שהדבר הוא בר הישג. אני אציע את הדבר באופן רשמי לרבינו. אני בטוח שגם הוא, אני שומע אותו עודף נרדף אחרי האומרים, וטוב הוא שיאמר אותם פסוקי בזמרה בנחת ובתשומת לב ככל האפשר. אני מודה לכולכם בשם משני ובשם הדסה על עצם האירוע ועל הנכונות לבוא, ואמרתי לבני הוויתוב שיגבר עוד מעט, כי יש כאן מושג לאחר הזקנה שבין 90 לשוח, הייתי אני גם אומר בין 90 לסוח, לשיחה. יש זמן אז לדבר, אבל לא בזמן התפילה. אבל יש צורך ואפשר לדבר, לסוח. אבל יש גם ב-60 חוכמה. סימן שהחוכמה אומרת, השתמשתי כל הזמן בראש הזה. מה אלך לחפש ראש אחר? פה אשב, כי הביטיה. ועל כן החוכמה נשארת, יושבת על ראשו של אדם. לא שאני לוקח אתרה זו לעצמי, אבל אני אומר לכל אדם ב-60 חוכמה, וטוב לו לאדם שהחוכמה נמצאת איתו בזקנתו. יש 60 חוכמה, יש גם תשישות בזמן הזקנה, ועל התשישות ועל הצורך לעזור לזולת תשמעו מאיש מומחה ממני, והוא אביטוב. אביטוב נקרא על שם אבא זיכרונו לברכה, ששמו היה בנורי יום טוב,
והביטוב מצאנו את שמו בדברי הימים, ושמחנו מאוד לתת לו את השם הזה. הביטוב, בבקשה. בנוכחות קהל קדוש ומכובד, כיוון שאנחנו בבית כנסת, לכאורה הייתי אמור לפתוח ולדבר על אולי זקנה ביהדות. אבל זה אתם יודעים, ובזה אין צורך להרחיב. ובכל מקרה, הפסוקים שאנחנו מכירים, והדרת פני זקן, וכן הלאה וכן הלאה, עוסקים בעיקר אולי במחויבות של אדם כלפי הוריו, או במחויבות הפרטית האישית. אני רוצה היום ללכת לשאלה האם אנחנו, לא אנחנו, משפחת זלקין כרגע, אלא האם אנחנו, מדינת ישראל, מוכנים להזדקנות האוכלוסייה במדינה. גברים 70, אני מדבר על מדינת ישראל, גברים 79, אנשים 83, המין החזק. במצב המשפחתי, עכשיו, סליחה, הייתי צריך להקדים ולומר, כשמדברים על זקנים או זקנים, הגיל הקובע, למרות שזה מצחיק, אבל הגיל הקובע הוא 65. הוא 65 כיוון שכל מדינות העולם סופרות מגיל 65, ואם רוצים להגיע לאיזה שהם נתונים השוואתיים, אי אפשר לומר בעינינו, במדינת ישראל, זקן הוא רק מ-80 או רק מ-90, ולכן לא נספור. אז חלק מהנתונים אולי נשמעים מופרכים, אבל כוללים 65, ובחלק גם נתייחס להפרדה בגילאים שונים בתוך גיל הזקנה. אז מצב משפחתי מגיל 65, 56% עדיין נשואים, 34% אלמנים, 34%, וזה האחוזים משתנים ככל שהגילאים גדלים. הסדרי מגורים זה נתון חשוב מאוד. 97% מכלל הקשישים במדינת ישראל חיים בקהילה, זה נתון חשוב מאוד שעוד ניגע בו ונתייחס אליו, בעל משמעויות הן רגשיות, הן נפשיות, ואולי בעיקר כלכליות. מתוך הגרים בבית, 25% לבד, 11.5% מועסקים. שינויים בגילאים, שתי השורות התחתונות. בשנת 1980, לא לפני הרבה שנים, 14% מתוך גילאי 65 היו בני 80 ומעלה. ב-2009 כבר 28% בני 80 ומעלה. עכשיו, ברור לכולנו שאדם בן 80 ומעלה מחייב התייחסות אחרת מאשר אדם צעיר יותר, ולכן אנחנו רואים את הקצב המהיר של השינויים. הנתונים מדברים בעד עצמם, ונתחיל מהגרף בצד שמאל. תחזית לגידול אוכלוסיית הזקנים במדינות ה-OECD ובישראל באחוזים. כמעט כל דבר היום משווים למה שקורה במדינות ה-OECD כאיזשהו בסיס, ולראות את מקומה של ישראל מול שאר המדינות ברשימה הזו. הצבע הצהוב הוא מדינות ה-OECD, והכחול ישראל, קרי, מדינת ישראל נחשבת גם היום וגם בשנת 2030 נחשבת עדיין מדינה צעירה, בעלת אוכלוסייה יחסית צעירה למדינות אחרות. אם ב-2010 היו במדינת ישראל, וזה עדיין המצב, קצת פחות מ-10% זקנים, בואו נשתמש בביטוי הזה, ולא תשושים ולא דברים אחרים, אם היו קצת פחות מ-10%, הרי שבמדינות ה-OECD ממוצע היה מעל 15%, ובשנת 2030 אנחנו נהיה בערך 14%, כששם מעל 20%. אז אפשר לומר, בסדר, עוד 3-4%, אבל כשהאוכלוסייה גדלה מאוד, ונראה גם מספרים על גידול אוכלוסייה, נבין שיש לזה משמעות מאוד מאוד רצינית. הגרף הימני, תחזית אוכלוסייה חלופה בינונית, כלומר יש חלופות גבוהות ויש חלופות נמוכות יותר, זו הבינונית, מראה שבשנת 2030 יהיו במדינת ישראל קרוב ל-400,000 אנשים בגילאי 80 ומעלה, קרוב ל-400,000, וקרוב ל-300,000 אנשים שהם בגילאי 75-79, קרי יחד 700,000, ואפשר להוסיף לזה עוד בערך 600,000 בתקופה המדוברת הזאת, צפי בשנת 2030 של אנשים מגילאי 65-75, כלומר קרוב ל1.5 מיליון זקנים, כשהיום מדברים על כ-800,000 זקנים, כלומר תוך 20 שנה אוכלוסיית הזקנים במדינת ישראל כמעט תוכפל, אבל מעבר למספר הכללי, שימו לב לעלייה העצומה בגילאי 80 ומעלה. כשמי שכאן כבר בגיל 80 ומעלה מבין את המשמעות, או מי שטיפל או מי שעזר לאדם בגיל 80 ומעלה, מבין את המשמעות. לא רק המספר הכללי של הזקנים או הקשישים גדל, גם אחוזי המוגבלות. שימו לב לגרף בצד ימין, גידול באחוזי המוגבלות בהתאמה לעלייה בגיל, אם, והנתונים האלה מלפני שנתיים, כלומר אם
מגילאים 65 עד 74 כ-6% מוגבלים, הרי שכשמדברים על גיל 80 פלוס זה כבר 40% מוגבלים עם כל המשמעויות. והגרף בצד ימין מראה את הגידול באחוזים בשנים נבחרות. כלומר, בשנת 2008 כבר היו לנו כ-17% זקנים מוגבלים. קשישים מוגבלים בישראל, חלוקת אחריות. לפני השקף הזה, שהוא משמעותי ביותר, אני רוצה לומר שתמיד עדיף להיות צעיר בריא ועשיר. מי שהוא צעיר בריא ועשיר וגם יישאר כזה, ההרצאה הזו מיותרת לו לחלוטין. מי ש... אני לא, אבל אולי פה יש. ולא הכינו גרף לזה. לא. גם מי שלא נשאר צעיר ומזדקן, והוא עשיר ומצבו הכלכלי טוב, אם הוא בריא בכלל מצבו מצוין, נתייחס לזה יותר לקראת הסוף, ותודה על ההערה. ואם הוא עשיר, מצבו טוב יותר. טוב יותר, ועוד מעט תראו למה. ברמה העקרונית, בתוקף תפקידי כמנהל בית אבות ציבורי, ומה שאני עושה בשבע שנים האחרונות, אני אתמקד היום בשירותים שמציעה מדינת ישראל לזקנים, והשירותים שמציעה מדינת ישראל לזקנים, רובם ככולם הם תלוי הכנסה. כלומר, אם למשל בשורה השנייה כתוב טיפול ביתי באמצעות חוק ביטוח סיעוד באחריות המוסד לביטוח לאומי, הרי שאדם שיש לו הכנסה מסוימת ומעלה, אפילו אם היא פנסיה, לא זכאי. בלי שום קשר למצבו הגופני, יכול להיות אדם מרותק למיטה לחלוטין, צריך עזרה בכל פעולות היומיום מבוקר ועד לילה, אבל כיוון שיש לו פנסיה גבוהה, הוא לא זכאי. וכן הלאה ברוב המוחלט של הדברים שמנויים כאן, ואני תכף אתייחס. אז מי שלא בריא, אבל יש לו כסף, יכול את כל הדברים האלה לקנות לעצמו, והוא לא צריך להיות מודאג. אנחנו נתמקד היום בעיקר באלה שכן זקוקים לעזרתה של המדינה. אז חלוקת אחריות. עכשיו בואו ניקח לדוגמה דמות דמיונית בשם משה. משה הגיע לגיל 70, והוא כבר אלמן, והוא גר בבית לבד, ומתחיל להתקשות. אולי אפילו 75, הוא מתחיל להתקשות, קשה לו לעלות על סולם, קשה לו כאן, קשה לו כך, קשה לו אחרת, אבל עדיין יש לו את בית הכנסת שלו וטוב לו, והוא לא רוצה לעבור לשום מסגרת אחרת. משה יכול להצטרף למסגרת שנקראת שכונה תומכת. לשכונה תומכת הווה אומר שיגיע אליו הביתה אב קהילה לבצע לו תיקונים הכרחיים, הוא יכול להשתתף בפעילות חברתית בהיקפים אלו ואחרים, יהיה לו בבית לחצן מצוקה, והוא יהיה מחובר גם לשירות רפואי אם יהיה צורך. השירות הזה, ואם למשה לא יכול לשלם עבור עצמו, הוא בסבסוד של הרשויות המקומיות ומשרד הרווחה. משרד הרווחה מסבסד גם נופשון, אדם אחרי ניתוח או אחרי איזשהו אירוע אקוטי שלא יכול כרגע לעזור לעצמו, יכול להיות עד חודש בשנה במקום כזה של נופשון. משה מתבגר ומצבו הבריאותי מתחיל להידרדר, והוא נזקק לעזרה יותר ממה שהיה קודם, אבל עדיין רוצה להישאר בבית, ואז נכנס לתמונה המוסד לביטוח לאומי. וכשאני אומר נכנס לתמונה, זה תמיד פרוצדורות וניירת ומסמכים ובדיקות רפואיות ובדיקות כלכליות, וכל מוסד עושה את בדיקותיו הוא. ומשה פונה למוסד לביטוח לאומי ומגיע אחות הביתה לעשות הערכה וכו', ומחליטים שמגיע לו שעתיים או שלוש בשבוע או ביום, בדרך כלל בשבוע זה יותר, וזה ממומן על ידי המוסד לביטוח לאומי, ונרחיב עוד מעט על חוק ביטוח סיעוד. עברו עוד שנתיים שלוש, זה כבר לא כך עובד, כבר קשה בבית, ומשה מחליט או ילדיו מחליטים שהטוב בשבילו יהיה לעבור לבית אבות. במצב הזה כבר דיור מוגן זה לא מתאים, דיור מוגן זה גם לא מסובסד, זה תמיד באופן פרטי, ומשפחתו של משה משכנעת אותו שיעדיף לו לעבור לבית אבות, ושוב צריך עזרה כלכלית של המדינה, הפעם זה משרד הרווחה, שוב דרך הרשויות המקומיות, ועוד פעם כל הסט של הבדיקות הכלכליות וכו'. ורק תשימו לב מה כתבתי כאן, סידור מוסדי לתשושים באחריות משרד הרווחה בהשתתפות כספית של בני המשפחות ובני זוגם. כלומר, אומר משרד הרווחה, אדוני משה, אתה רוצה להיכנס לבית אבות? בבקשה. בוא נראה את יכולותיך הכלכליות. עכשיו, בוא נאמר שאין לך דירה. אין דירה. האדם חי מפנסיה וקצבת זקנה בלבד. אומרים, אנחנו ניקח
את הפנסיה. אנחנו ניקח 75% מקצבת הזקנה, נשאיר לך קצת דמי כיס, כי במוסד הרי דואגים לך להכל. אחר כך ילדים יקרים, תביאו מסמכים, דפי בנק על 3 חודשים אחורה, גם אתם, גם בני זוגכם, ואנחנו נחליט כמה כל אחד מכם צריך לשלם, ואחר כך, אם עוד חסר כסף, אז אנחנו משרד הרווחה נשלים. עכשיו תחשבו על משפחות שיש 5 ילדים, לא כל אחד תמיד רוצה לפתוח את נתוניו הכספיים, מתחילים ויכוחים בין הילדים, כן רוצה להראות, לא רוצה להראות, מתחילים מתחים, כי גם משרד הרווחה הוא זה שמחליט על כל אחד כמה הוא ישלם. לא אומרים לילדים, אתם יחד תביאו 3,000, 4,000, 5,000 שקל, אתה מרוויח יותר, תיתן כך, אתה מרוויח פחות, תיתן כך, לפעמים איני יכולה להיות צרה באחי, לפעמים אשתי יכולה לומר, מה פתאום אני צריכה מהמשכורת שלי, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ומשה ומשפחתו התגברו על המכשול הזה והכניסו את אבא לבית אבות, למחלקה לתשושים, ואחרי שנה או שנתיים אבא הופך לסיעודי. וכשהוא סיעודי, הוא כבר לא באחריות משרד רווחה, כי הוא צריך באותו בית אבות לעבור ממחלקה א' למחלקה ב'. מחלקה ב' נקראת מחלקה סיעודית, זה כבר באחריותו של משרד הבריאות, ועוד פעם טופסולוגיה, ועוד פעם בדיקות כספיות, ועוד פעם בדיקות גופניות וכולי, ומשה עבר למחלקה הסיעודית, ובמקום שמשרד הרווחה ישלם לבית האבות, משרד הבריאות משלם לבית האבות. חלפו עוד 2-3 שנים, ומשה צריך הנשמה קבועה, ובבית אבות רגיל זה אסור. אסור להחזיק אדם מונשם במחלקה סיעודית, והוא צריך מה שנקרא מחלקה לסיעוד מורכב. מחלקה לסיעוד מורכב, תשימו לב למטה, זה באחריות קופת חולים. עכשיו עוד פעם, ניירת ופרוצדורה, במקרה הזה זה גם ברוב המקרים לא באותו מוסד. אולי. ולמרות השעשוע... חשבתי שאנחנו כבר בעידן אחר. ולמרות השעשוע... יש השוואה עם עולם האמת. כן, ולמרות השעשוע שבעניין, אני רוצה לומר פה משפט אחד. אפשר לומר זו דרך איסורים, והתשובה היא נכון. וברור לכולם שהיה עדיף לו, הייתה רשות אחת, ואדם לא היה צריך לעבור בין כולם. אבל, בהינתן המצב הנתון, הרבה אנשים שפוגשים אותי פעם ראשונה ושואלים מה אתה עושה, אני אומר מנהל בית אבות, אל תשליחנו לעת זקנה. נפלט, לא הספקתי לומר כלום, אל תשליחנו. ואני כל מי שאומר אל תשליחנו מזמין לסיור בבית האבות שלי כדי לראות את האוכלוסייה ולהבין שאם לא היו מוסדות כאלה אז היו אנשים מושלכים. אז זה חטיפה בשביל הפרופורציה. חוק ביטוח סיעוד. חוק ביטוח סיעוד נחקק בשנת 1988 ומטרותיו לסייע לקשישים הנזקקים בביצוע פעולות היומיום, לעודד הישארות קשישים בקהילה. הנושא הזה כבר הזכרתי אותו קודם, עוד מעט תראו אותו כמה הוא בולט, וגם אנחנו רואים ש97% מהאוכלוסייה עדיין חיים בקהילה. להקל נטל פיזי, רגשי וכולי. וערכים. הקטע של הערכים הוא קטע מעניין מאוד, כי כלכלית עוד מעט נראה זה ברור. גם הקטע הטיפולי ברור, אבל הערכים, המקום הטבעי להזדקנות האדם הוא בביתו ולא במוסד. ואני ארשה לעצמי לומר שביתם של אבא ואמא זה כאן, זה בקהילה הזו, זה בית הכנסת הזה, ואנחנו כל יום רואים כמה זה המקום הטבעי והנכון לאבא ואמא. אחריות לטיפול בקשישי של בני המשפחה, וזה כמובן מתחבר, זה ערכים יהודיים לחלוטין. נחזור אליהם גם עוד מעט עוד פעם. ניתן להעניק לאדם טיפול טוב גם בביתו ולא רק במוסד, וזה בהחלט נכון. זה בהחלט נכון, לא תמיד, לא בכל מצב, תלוי באיך נראית הדירה, תלוי בקונסטלציה המשפחתית, תלוי במי גר, אבל הרבה מאוד פעמים זה נכון מאוד. והסוגיה של מתן שירותים בעין ולא שירותים בכסף, שירותים בעין, קרי, במקרה הזה המוסד לביטוח לאומי מממן את שעות הטיפול. שיקולים כלכליים, ועל זה לא צריך להרחיב. אדם שמדינת ישראל, שהמוסד לביטוח לאומי מממן עבורו את מקסימום שעות הטיפול המותרות על פי הביטוח לאומי בחודש, זה עולה למדינה 4,000 שקל, תראו כמה עולה למדינה אשפוז סיעודי במחלקה סיעודית. לכן, אפילו אם אין ערכים, אפילו אם אין שום דבר אחר, ברור שמדינת ישראל תשאף שכמה וכמה שיותר אנשים ימשיכו להתגורר בביתם מהסיבה הפשוטה הזאת. במסגרת חוק ביטוח סיעוד, הרוב המוחלט של האנשים, אתם רואים, למעלה מ-99% בשנת 2009, והיום זה לא שונה מהותית,
מנצלים את הגמלה בשעות סיעוד, שעתיים, שלוש, ארבע. יש היום נכנס חזק מאוד גם העניין של מטפלים זרים. ומטפל זר, שוב, משפחה יכולה להשתמש במקום הכסף שהייתה מקבלת בשעות הטיפול להעסקת עובד זר. אבל אדם שלא זכאי כלכלית, גם פה לא זכאי כלכלית, וגם את זה הוא צריך לממן בעצמו. אז הרוב המוחלט של זכאי חוק ביטוח הסיעוד, ועוד מעט נראה מספרים מדהימים, מנצל בשעות טיפול. יש מרכזי יום, יש אנשים שמנצלים במוצרי ספיגה, אפשר גם לעשות שילובים, אני רוצה רבע שעה פחות טיפול כדי לקבל לחצן מצוקה על חשבון הביטוח לאומי, אבל באופן עקרוני אנחנו רואים את הניצול. חוק ביטוח סיעוד, מה היה המספר היום? או ב-2011, מישהו רוצה להאמר? זו הייתה הוצאה הכוללת. זה היום, סליחה, זה לפני שנתיים. וההוצאה הכוללת כמעט 4 מיליארד שקל. עכשיו, זו הוצאה שמוציאה מדינת ישראל מכספי המוסד לביטוח לאומי. אני לא משוכנע שכשחקקו את חוק ביטוח סיעוד, צפו הלאה לראות מה תהיינה ההשלכות שלו, אבל ברור שאם היינו מדברים על כל אלה שמקבלים שעות טיפול לקחת לבתי אבות, הרי ההוצאה הזו הייתה פי 3. ולכן גם כלכלית זה כמובן נכון. דיברנו קצת על מחלקות לתשושים באחריות של משרד הרווחה, אבל זה חלק יחסית קטן. גם במספרים, ולכן בחרתי לא להתמקד בו, אני גם לא רוצה להלאות, ונדבר על אשפוז סיעודי בישראל, ואני אתחיל מהשורה השלישית שכתוב בה 94% מהמוסדות פרטיים או בניהול עמותות. מדינת ישראל, כשקמה, בתחילת הדרך גם הייתה מדינה מאוד צעירה, אבל ברגע שהבינה שיש צורך בבתי אבות, היו מספר קטן מאוד של בתי אבות ממשלתיים. מוסדות היסטוריים מפורסמים, מלבן, פרדס חנה ועוד כמה אחרים. אבל מהר מאוד מדינת ישראל כמדינה הפסיקה לעסוק בבנייה של בתי אבות והשאירה את התחום הזה למה שנקרא כוחות השוק. כלומר, 70% מהמיטות בבתי אבות הקיימים ממומנות על ידי משרד הבריאות, כן, אבל המדינה לא עוסקת בבנייה של בתי אבות. להבדיל מבתי חולים, שהיום רוב בתי החולים במדינה, לא כולם, רובם הם בתי חולים ממשלתיים, רוב המוסדות לבתי החולים לבריאות הנפש הם ממשלתיים. בתחום של בתי אבות, המדינה משכה את ידיה מהר מאוד ואמרה, ישחקו הנערים לפנינו, ישחקו כוחות השוק. וכוחות השוק משחקים. ואפשר לראות בגרף למטה, כ-60% מהבעלויות על מוסדות הם פרטיים, מעל 30% הם וולנטריים, עמותות, הקדשים, יש גם כמה רשויות מקומיות, ועוד אחוז קטן ומזערי שהולך ומצטמצם של בתי אבות ממשלתיים. עכשיו, הנתון הזה הוא נתון מהותי ביותר, כי בעל עסק פרטי לא מפסיד כסף אף פעם. אם הוא מריח שהוא עומד להפסיד כסף, הוא סוגר את העסק, כי אין מי שיתמוך בו. עכשיו, אם מעל 60% הם פרטיים, הרי שבעלי המוסדות הפרטיים, א', מוכרחים להרוויח ולכן הם יתנהגו בהתאם ועוד מעט נדבר בעניין, וב', גם לא יבנו אם אין להם תחושה או ידע ברור של בחינת שטח שיבינו שהמוסד החדש שהם יבנו וההשקעה היא השקעה עצומה, לא יניבו להם רווחים. מוסדות וולנטריים, עמותות, כולנו מכירים את הביטוי מלכר, מוסד ללא כוונת רווח, אבל אני רוצה לחדש ולומר שכל המלכרים הם מוכרחים היום להתנהל גם כמלכה, כלומר להיות מוסד ללא כוונת הפסד. מדינת ישראל עברה מהפך. לפני 30 שנה וגם 20 שנה זה עוד היה נכון, התפיסה הרווחת במדינה הייתה שכל המוסדות שיש להם אופי של רווחה צריכים להיות מנוהלים על ידי עובדים סוציאליים. כי יש להם גישה ויש להם חמלה והם יודעים להסתכל על האדם באמפתיה וכו'. הגישה הזאת הובילה לקטסטרופה, כי הרבה פעמים עובדים סוציאליים, שאני גם בהכשרתי עובד סוציאלי במקור, אחר כך דברים נוספים, לא קיבלנו שום הכשרה בניהול ולא קיבלנו שום הכשרה כלכלית. ואז נוצר מצב שמשפחה מביאה למשל את אבא באופן פרטי לבית האבות. מביאה, אבא נמצא שם. ועלות החודשית אז נאמר הייתה רק 10,000 שקל לחודש, אחרי שחודשיים או שלושה המשפחה אומרת, תשמעו, אנחנו עכשיו במצוקה, אנחנו לא יכולים לשלם.
אם המנהל עובד סוציאלי, הוא יגיד, תשמעו, מה לעשות? אני אוציא את הזקן מבית האבות, זקן סיעודי, כי המשפחה שלו לא יכולה לשלם? חס וחלילה. והסיפור נמשך 3 שנים, ב3 שנים זה 360,000 שקל חוב לבית האבות, ואני מדבר על מציאות שאני מכיר באופן אישי, והמנהל אומר, אבל אין לי מאיפה לשלם לכם משכורת. ובשנים האחרונות חל מהפך, והיום בחלק גדול מאוד מהמוסדות, הניהול הוא ניהול של מנהלים מקצועיים. אם אפשר, עובדים סוציאליים שלמדו אחר כך גם כלכלה או תחומי ניהול, זה עוד יותר טוב, אבל פשוט אין ברירה. אם בעבר, במוסדות שאני מכיר היטב, עיריית ירושלים הייתה מזרימה, קצוות בלתי יהודיות, פה 500,000 שקל, שם 500,000 שקל, היום אין דבר כזה. מוסד סיעודי מתקיים אך ורק מההכנסות עבור המיטות שנמצאות. כלומר, 70% מהמיטות, נאמר בית האבות שאני מנהל, 70% מהמיטות במחלקות הסיעודיות, או אפילו קצת יותר מזה, הם במימון משרד הבריאות, השאר הם דיירים פרטיים. אחוז התרומות שאנחנו מצליחים לגייס, אם הוא יגיע לאחוז אחד מכלל התקציב השנתי, זה הרבה. אז לא בנויים על תרומות, קרי, אתה בנוי על מה שאתה מקבל, ואם אתה בנוי על מה שאתה מקבל, ובבנק כעמותה אתה לא יכול להגיע לחריגה, בנק לא מאפשר לעמותות להגיע לחריגה, אין דבר כזה. אז אתה מוכרח להסתפק במה שיש, ותכף נדבר קצת על דרישות ופערים. אז פיקוח והרגולציה במחלקות לאשפוז סיעודי מתבצעים על ידי משרד הבריאות. המשפט הזה הוא משפט קצר ואפשר לדבר עליו ימים ושעות. רגולציה, משרד הבריאות מעורב בכל פסיק בחיי היומיום בבית האבות. החל ממשקל מנת החלבון בארוחת צהריים, המשך בכמה שעות מטפלת פר דייר, המשך במה הגיעה הטמפרטורה של המים החמים בנקודת היציאה ובכיור, המשך באיזה סוג ברז יהיה בכל מקום, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אדם חכם מאוד שהיה בעבר מנכ״ל משרד הבריאות, ויש פה שמכירים אותו באופן אישי, כתב לפני כמה שנים איזשהו מאמר, אחרי שהוא סיים את תפקידו, אבל כתב איזשהו מאמר שבו הוא אומר, תראו, אם משרד הבריאות אחראי על הכל, והוא גם מחליט כמה הוא משלם דרך אגב, אז צריך להיות אחד משניים, או שיבוא אגף הגריאטריה, אגף המקצועי, ויגיד, בשביל לקיים קשיש בכבוד, צריך כך וכך שעות טיפול, כך אוכל, כך חימום, כך סולר, כך הסקה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. יבוא האגף הכספי, יתרגם את דרישות האגף המקצועי, ויגידו, זה מה שהם דורשים, זה מה שאנחנו נותנים, מצוין. יכול להיות גם הפוך. יכול להיות גם שיבוא האגף הכספי, ויגיד, זה מה שאנחנו יכולים לשלם. אדוני האגף לגריאטריה, תתאים את דרישותיך למה שאנחנו מסוגלים לשלם. הבעיה היא שלא קרב זה אל זה כל הלילה. האגף הכספי אומר, אני מוכן לשלם פה. האגף הגריאטריה דורש פה. איך מגשרים על הפער? סוד כמוס. אם מישהו פה חשב שמה שיש בדימונה זה הסוד הכמוס ביותר במדינת ישראל, יש לי בשבילכם חדשות. הסוד הכמוס ביותר במדינת ישראל הוא איך מחשבת ועדת התעריפים של משרד הבריאות את עלות יום האשפוז הסיעודי. אני פיזית ישבתי ב7 ישיבות בוועדת הכספים של הכנסת, כשהיה ליצמן יושב ראש הוועדה, והוא שואל, הוא, לא אני, כאדם פשוט אינטרסנט, הוא שואל את נציגי משרד הבריאות והאוצר, איך חישבתם, והתשובה, אנחנו לא מוכנים להסביר את החישוב. לא מוכנים להסביר. עכשיו, זה ברור למה. כי אם החישוב יפורסם, יבינו כמה הוא לא סביר, ואז תהיינה דרישות אחרות. אז התחלתי גם להגיע לכלכלה, ונמשיך הלאה, בכל מקרה, פיקוח ורגולציה, אז משרד הבריאות קובע את התקנים, והוא שולח צוותי פיקוח, הן בבקרות מתואמות מראש והן בבקרות פתע, ושאני לא הובן לא נכון, אנחנו מברכים מאוד מאוד על הבקרות, כי באמצעותם הרבה פעמים אפשר ללמוד מה הם הליקויים. אני מדבר על תחזיות של משרד הבריאות. אז אם ב-2010 חושב משרד הבריאות או חשב שיש צורך בקצת מעבר ל-20,000 מיטות, הרי שב-2030 זה כבר קרוב ל-36,000 מיטות. שזה כמובן הרבה. זה כולל אוכלוסייה ערבית? כן, למרות שהתחזיות האלה לוקחים גם את ההתנהגות של האוכלוסייה הערבית שכמעט, כמעט, כמעט לא מוציאה זקנים לבתי אבות. סוגריים, דמנציה, שם כולל לאלצהיימר. תראו את הנתון המבהיל. 2002, 98,000 חולים בדמנציה.
ואני מדבר על דמנציה בכל הרמות שלה, הן מהקלות והן... שנמצאים במוסדות? לא, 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 בכל הרמות. זה היה בשנת 2002, וב-2030 אנחנו מדברים על 237,000. ואת הנתון הכי מבין, ופה אני לא איש בשורות, אבל... אבל שמעתי את פרופסור יצחק בריק, שעמד שנים ארוכות מאוד בראש אשל, והוא אחד מבעלי המקצוע הבכירים ביותר בגרנטולוגיה, מדבר על זה שהחל משנת 2030, כל אדם שני מגיל 85 ומעלה, אלצהיימר. כל אדם שני מ-85 ומעלה. היום אנחנו לגמרי לא שם, אנחנו רואים את המספרים. בגלל מה? מים, בגלל מים. השאלה היא אם זה האוכלוסייה הגדלה? גם. לא, גם וגם. גם האוכלוסייה וגם הדמנציה, ואין לזה כרגע הסברים מספיק מדעיים לומר למה זה קורה. עכשיו... הלוואי, הלוואי. מי שימציא את התרופות לדמנציה יהיה יותר עשיר ממי שימציא את התרופה את הקופקסון. עכשיו, הנתון הזה מחייב הרבה מאוד הערכות, כי אם היום נאמר בגס על כל 10 מחלקות סיעודיות יש מחלקה אחת לחולי אלצהיימר, הרי שהנתונים האלה מדברים על צורך הרבה יותר גדול, אנחנו גם מרגישים את הצורך הזה בשטח, בבתי אבות שיש בהם מחלקות לשם המקצועי הוא תשושי נפש, אף פעם אין מיטה פנויה במחלקה לתשושי נפש, אני לפני מספר חודשים נאלצתי לדחות את הדודה של אשתי, שנזקקה למחלקה כזו, כי בבתי אבות שלא כמו בית חולים לא אומרים נשים מיטה במסדרון. אין דבר כזה. זה אסור, כי זה לא אשפוז אקוטי ל4-5 ימים, זה ביתו של האדם, ביתו של האדם לא יכול להיות במסדרון. אז לא נעים לומר, אבל אנחנו מקבלים אדם למחלקה לתשושי נפש רק אחרי שהתפנתה מיטה ומבינים לבד איך מתפנית מיטה. תשימו לב לגרף הזה על מספרי מיטות אשפוז סיעודיות. אנחנו רואים שהגרף החל משנת פחות או יותר 2005 ועד 2010 הוא כמעט יציב. והיציבות הזו מעוררת דאגה כיוון שראינו קודם את הגידול במספרי הקשישים וראינו קודם את הגידול הרב מאוד במספרי המוגבלים. ולכן ברור שצריכות להיבנות כל הזמן עוד מיטות, אבל מדינת ישראל אמרנו לא בונה. מי שאמור לבנות זה השוק הפרטי וגם הוא לא בונה. עלייה מ-2010 עד 2011 של 300, 400, 500 מיטות בהיקפים של מדינה זה שום דבר. זה לא מתחיל לדגדג את הצורך. ועוד פעם אם אנחנו משווים למדינות ה-OECD. כתבתי למטה, שיעור הגידול הממוצע של מיטות סיעודיות במדינות ה-OECD עומד על 3% לשנה גידול. במדינת ישראל מ-1985 אנחנו מדברים על 40 מיטות ל-1,000 נפש, ותראו מה קורה ב-2011, זאת אומרת, אין שום גידול, לא של 0.5% ולא של שום דבר אחר. אנחנו כמובן בבעיה. מה גרם או מה גורם למהומה הזו, לפחות בשנים האחרונות? עד שנת 2007, אולי אפילו סוף 6, משרד הבריאות התקשר בהסכמים נפרדים כמעט עם כל בית אבות. היה לו רשימה ארוכה מאוד של תעריפים. בית אבות א' קיבל כך עבור יום אשפוז, ובית אבות ב' קיבל כך, ובית אבות ג' קיבל תעריף שלישי, ובאו משרד הבריאות, אמרו, מוכרחים לעשות סדר בעניין, ואז יושב פה שמואל שמכיר את הדברים היטב, ואז בשנת 2007 הם המציאו פטנט שקראו לו מכרז על תעריפים, ולקחו את נפת פתח תקווה לניסיון. ואמרו, אנחנו נפנה זקנים רק לבית אבות שיעמוד בתעריף X. אנחנו לא אומרים מהו תעריף X, כל אחד מבתי אבות בנפת פתח תקווה התבקש להגיד, אני מוכן לאשפז אצלי דיירים סיעודיים במחיר של X שקלים ללילה. והתחשוב של משרד הבריאות הוא פר לילה. מתוך 24 בתי אבות בנפת פתח תקווה, 4 בלבד הגיעו ל... מחיר הסף שאותו קבע משרד הבריאות. משרד הבריאות התחיל להפנות רק לארבעה אלה ולא לכל ה-20 האחרים. התוצאה מיידית הייתה, קודם כל, שהרבה מאוד קשישים באזור פתח תקווה שנזקקו למיטה סיעודית, מצאו את עצמם בנתניה או בחדרה או בירושלים או בכפר סבא, לא לדבר כבר על הקושי שנגרם למשפחות סביב זה. על ייצוא עוד לא חשבו. יש מדינות שזה קורה, דרך אגב. והתוצאה שבאה מהר מאוד אחר כך, ששניים מתוך אותם ארבעה בתי אבות נסגרו. כי אם לא, כי כלכלית המחיר שהם הציעו היה מחיר שאי אפשר לעמוד בו.
ואז הבין משרד הבריאות שהוא טעה טעות קשה, ואמר, אוקיי, אז בואו נעשה את זה אחרת. אנחנו נקבע מחיר, ואנחנו נקבע את רשימת המחויבויות של בתי אבות, אבל הפעם בכל הארץ, ומחיר יותר גבוה מאותו מחיר מינימום שהיה בפתח תקווה, וכל בית אבות שמעוניין לקבל קשישים מאיתנו, יצטרך להתחייב שהוא עומד במחיר הזה, ונעבוד והכל יהיה טוב ויפה. עכשיו, מה שעשה משרד הבריאות, כתבתי פה הפחתת התעריף המשולם למוסדות. התעריף פחת בערך ב-15%, שזה הון תועפות. כלומר, אם בזמן המכרז, לסבר את האוזן, הורידו משהו כמו 50 שקל ללילה. 50 שקל ללילה בלי להפחית את רמת הדרישות. להפך, העלו את רמת הדרישות, גם בכוח אדם, גם בציוד, ותכף נדבר גם על שיפוצים. מהר מאוד מצאנו את עצמנו, או לפני, כל בית אבות היה צריך להחליט אם הוא רוצה להצטרף או לא. בתי אבות באזור ירושלים ניסינו להתאגד, למרות שהיה חוק, לא חוק, צו של הממונה על ההגבלים העסקיים, בתקופה הזו שאסר על מנהלי בתי אבות להיפגש כדי לא לתאם ביניהם. אנחנו המנהלים בירושלים נפגשנו בחשאי וניסינו לתאם שאנחנו כולנו לא מצטרפים לעניין הזה. ואם כולנו היינו עומדים במילתנו ולא מצטרפים, אולי הדברים היו נראים אחרת, אבל כל אחד משיקוליו הוא, חלקם קיבלו רגליים קרות והצטרפו, ולכן לאחרים לא הייתה ברירה. בוודאי אם אמרתי קודם ש-70% מהמיטות בבתי אבות הציבוריים הם במימון משרד הבריאות. אז בית אבות שמפסיק לקבל דיירים ממשרד הבריאות, ואנשים הולכים לעולמה, מוצא את עצמו עם הרבה מאוד מיטות ריקות, שזה קריסה. ולכן כולנו עד האחרון שבאנו כמעט, לפחות בירושלים כולם, הצטרפו בסופו של דבר למכרז. ואז אתה מוצא את עצמך במצבים קיצוניים, שאתה לא מצליח להבין מאיפה, סליחה, לקנות את החיתולים, מאיפה להאכיל ואיך לעמוד בדרישות כוח האדם. והדרישות, כל יום מגיע אגף חדש במשרד הבריאות ואומר, רגע, יש עכשיו משהו חדש. דוגמאות פשוטות. למשל, יש חיידק שנקרא ליגיונלה, שהוא כבר קרה שהיו התפרצויות בבית מלון באילת, אם אני לא טועה, לפני כמה שנים, ומצאו שהחיידק הזה חי במחלי המים הגדולים של, של המלון. אז אמר משרד הבריאות, בדקו ומצאו שהחיידק הזה, בטמפרטורה של 55 מעלות, מת. אז אמרו לכל בתי אבות, אם עד היום דרשנו שהטמפרטורה במחלים יהיו 45 מעלות, עכשיו רק תלו את זה ב-10%. תפקידי הקודם הייתי אחראי על 3 בתי אבות, המשמעות של ה-10 מעלות האלה לשנה הייתה 200,000 שקל לסולר. אתה פונה, אתה אומר, מאיפה אני יודע? אני לא עוסק בכסף, אתה צריך להבין. רשות מקומית יום אחד מחליטה שהם מעלה את הארנונה. אתה אומר למשרד הבריאות, מאיפה אני שלם? זה לא ענייני. אני קבעתי, אתה תביא כסף לארנונה. העובדים בבית האבות עובדים בהסכם קיבוצי, ומשרד הבריאות מעלה, חותם על הסכם שכר עם הסתדרות האחיות. אז כשמדובר בבתי אבות ממשלתיים, כמו בבתי חולים ממשלתיים, משרד האוצר מעביר למשרד הבריאות, הכל טוב ויפה. כשמדובר בבתי אבות, לא בעיה שלי, תדאג לעצמך. מאיפה תדאג לעצמך? נקלענו למצוקה מאוד קשה, היו בתי אבות שעתרו לבית המשפט, ועוד מעט נדבר על החלטת בית משפט. אבל אולי החמור ביותר היה הנושא של מה שכתוב למטה, נושא של שדרוג פיזי של מבנים. אני לא רוצה להיות מובן לא נכון. מי שיבוא לבקר את בית האבות שאני אחראי עליו, יראה שאנחנו משקיעים בלי סוף בשיפור התנאים הפיזיים, כי אנחנו באמת חושבים, טיפה ברמת חזון ולא ברמת מספרים, את מי משרד הבריאות מממן? את מי שבאמת אין לו, וכנראה גם לא היה לו במהלך חייו. ואני אומר שאדם כזה שאין לו ולא היה לו במהלך חייו, מגיע לו בזקנתו לא פחות מאשר לאדם אחר. ומגיע לו הלוואי להיות לבד בחדר. ומגיע לו שתהיה מקלחת בכל חדר. ומגיע לו מיזוג אוויר, ומגיע לו מסדרונות רחבים ומוארים, אבל בתי אבות לא נבנו כך כולם, וגם בית שנבנה לפני 50 שנה כבר לא נראה כך. אז בא משרד הבריאות במסגרת אותו אישור קו ואמר, עד 2013, אחר כך הם דחו ל-2016, יש סט של תנאים פיזיים שבתי אבות יהיו מוכרחים לעמוד בהם. למשל, שלא יהיו יותר משלושה דיירים בחדר. עכשיו זה מאוד סביר, זה מאוד הגיוני. אף אדם מאיתנו לא היה רוצה לחלק חדר בכלל עם אף אחד.
גם אם הוא הגיע למצב שהוא כבר צריך להיות במוסד. אבל היו מוסדות, וותיקים ביניכם שהיו במוסדות לפני הרבה שנים, זוכרים גם חמישה ושישה, והיו. אז בא משרד הבריאות ואומר, את היום שלושה לא יהיו, ואם יש מקומות שאין בהם חדר שירותים לכל חדר, מה שמאוד בסיסי והגיוני, יהיה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. סתם המשמעות הכספית של המדת מחלקה שלא מתאימה לתנאים האלה, היא בערך היום עומדת על 7-8 מיליון שקל. כלומר, אומר משרד הבריאות, עכשיו אני משלם לך הרבה פחות עבור כל לילה, ומהרבה פחות הזה, אתה גם נמצא 7-8 מיליון שקל לשפץ מחלקות, וגם תעמוד, וגם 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 וגם. אישית בינינו לפני כשנתיים, והוא אמר, מוסדות רבים לא יעמדו בעלויות השיפוץ, ולא ציטטתי כאן, אבל הוא דיבר על 75% מהמוסדות שלא יעמדו בדרישות האלה. עכשיו, לפי מה שמכריז משרד הבריאות עד היום, מי שלא יעמוד, ייסגר. מה זה ייסגר? נפסיק להפנות לו קשישים. אבל משרד הבריאות חכם, הוא לא אומר, אני אם היה כינוס של האגודה הגרנטולוגית, התקיים דיון בעניין הזה, שאלתי את השאלה הזאת, מה עומד לקרות את ראש האגף לגריאטריה, קם סגנו, ואמר, זה לא חוכמה לחכות עד 2014, הייתם צריכים להכין את עצמכם בתחילת 2008, אל תבואו לבכות עכשיו. מי שלא יעמוד ביעד, ייסגר. עכשיו, אתם יודעים מה? זה לא אבא שלי בבית האבות, אני משתדל להתייחס לכל דבר כאבא שלי. אבל אם יבוא משרד הבריאות יגיד, אתם לא מתאימים, כי זה לא וזה לא וזה לא וזה לא. שאלתי, מה תעשו איתם? הרי הנתון הזה ברור, מה תעשו איתם? והתשובה, יהיה בסדר. עכשיו, יהיה בסדר, וזה מדמות מאוד מאוד סמכותית במדינת ישראל, סגן מנהל האגף לגריאטריה, היא תשובה בעייתית. המדינה כן חושבת בעניין הזה. יש פורום שנקרא כנס ים המלח, והוא מתכנס כל שנה לנושאים שונים בנושא בריאות, ובשנת 2011 כנס ים המלח עסק בנושא הערכות המדינה להזדקנות, ויש מסקנות רחבות מאוד, בין השאר להשקיע כמה שיותר בטיפול בקהילה, וכלכלית אנחנו מבינים למה, וגם לא כלכלית אנחנו מבינים למה, ובין השאר שצריך לבנות עוד הרבה מאוד בתי אבות, ושצריך, אבל בעיניי, כשאני קורא משפט שאומר צריך לבנות עוד הרבה מאוד בתי אבות, זה כמו ועדת קישוט בכיתה ג' שיושבת ומחליטה שצריך לקשט את הכיתה. מה זה צריך? מי אבל? צריך. אף אחד לא בונה כי זה לא כלכלי, והגלגל מסתובב. מומחים, דוד בועז הממונה על התקציבים באוצר, מדבר על דיכוי והכחדה של גורמי ההיצע, כלומר גורמים הפרטיים לא בונים, עמותות לפעמים מצליחות לשרוד, לפעמים לא. ראש האגף לגריאטריה בעצמו בשנת 2007 דיבר על זה שהקפאת יוזמות ושאין כמעט יותר בנייה של בתי אבות חדשים. הבעיה היא כמו שאמרנו, שתעריף, או הבעיה הזאת, הנקודתית באשפוז הסיעודי, שהתעריף לא ריאלי, אותו דוד בועז הוציא חוות דעת, אתם קוראים בשורה הראשונה, מוסד שמאשפז 100 חולים סיעודיים מסובסדים, הפסיד כ-610,000 ש"ח כל שנה. אני לא מכיר מוסד שמתנדב להפסיד 610,000 ש"ח. ובואו נאמר שהוא הגזים, וזה 550,000. לאף אחד אין מאיפה להפסיד בשביל להחזיק בתנאים האלה. ליצמן, מבחינתנו אם יש אובדן קשה לתוצאות הבחירות הנוכחיות, זה שליצמן הוא כבר לא בוועדת הכספים. הוא ניסה לקדם רפורמה מאוד משמעותית שעוד מעט נתייחס אליה, וגם הוא הבטיח לפעול לשינוי תעריף יום אשפוז סיעודי. חבר כנסת יצחק וקנין מש"ס אותו דבר. אמרתי קודם שהיו בתי אבות שפנו בעתירה לבית המשפט, ובשנת סוף 2011, שופטת בבית המשפט המחוזי בתל אביב קבעה שהתעריף שמשלם משרד הבריאות לא מאפשר קיום בכבוד לזקנים במוסדות. לכאורה, והיא גם נקבה, באחוזים, היא אמרה, התעריף נמוך בכ-17% מתעריף ריאלי. אז לכאורה ציפינו מנהלי מוסדות שלמחרת הפסיקה, אז זה לקח עוד שנה, והם העלו את התעריף ב-8-9%. הפתרון, וזאת הייתה כוונתו של ליצמן, שלצערנו לא יצא לפועל. יש במדינת ישראל חוק ביטוח בריאות ממלכתי. חוק ביטוח בריאות ממלכתי, כשנחקק, נקבע מראש שתהיו בו תוספת ראשונה ושנייה, ואני לא זוכר אם הראשונה או השנייה דיברה על שילוב של האשפוז הסיעודי בתוך
סל הבריאות. כלומר, כמו שכל אחד מאיתנו היום חלילה צריך להיות מאושפז בבית חולים למשהו אקוטי, כל אחד מאיתנו חלילה אם יצטרך להיות באשפוז סיעודי, הרי זה בתוך השירותים שנותנת מדינת ישראל כסל בריאות. עכשיו, בשביל ללכת למהלך כזה, יש כמה נקודות מהותיות מאוד. העברת האחריות למימון האשפוז הסיעודי לקופות החולים, והדגש לאחר עדכון התעריפים הוא דגש שלי כמנהל בית אבות, כי יש לנו ניסיון מר, או למדינת ישראל יש ניסיון מר עם העניין הזה. בשקף הראשון שעסק בחלוקת אחריות, הייתה שורה למטה שהיה כתוב סיעוד מורכב באחריות קופות חולים. כשהסיעוד המורכב, קרי מונשמים, קרי פיצי לחץ ודברים אחרים, עבר מאחריות משרד הבריאות לקופת חולים, קופות חולים גם הם עסק כלכלי, גם הם בקשיים, ולכן הם מצאו פטנט מאוד נוח. אם בירושלים היו בזמנו שלוש מחלקות או ארבע מחלקות לסיעוד מורכב, באו למנהל של בית א', אמרו לו, תגיד, בכמה אתה מוכן? כמה אתה מוכן פר לילה בשביל שנפנה אליך אנשים? מי שאמר הכי נמוך, יפנו אליו. אחרי חצי שנה הוא הבין שהוא לא יכול יותר לעמוד בזה, אמר, רבותיי, אני לא רוצה, הלכו לשני, הלכו לשלישי. בשנת 2001, בבית האבות שאני מנהל היום, היו שתי מחלקות לסיעוד מורכב, שתיהן נסגרו. מהסיבה הזאת. כי אי אפשר היה לעמוד, אני לא הייתי שם, אבל אני מניח שאם הייתי זה לא היה שונה, זה נסגר כי אי אפשר היה לעמוד בזה כלכלית. אז לכן, מנהלי בתי אבות הסיעודיים היום חוששים, שאם התהליך הזה יצא לפועל, ומשרד הבריאות נאמר ימליץ על תעריף אשפוז X, יבואו קופת חולים יגידו, זה שהוא ימליץ על X זה בסדר, אני אפנה לך אם אתה תשלם, טוב, אם תסכים לקבל. אז בכל מקרה, במסגרת הרפורמה המדוברת, העברת האחריות לקופות חולים, המימון, כי מדובר על הרבה מאוד כסף, וראיתם קודם, אמור היה להיות מושג באמצעות העלאת מס בריאות עד 0.5%. עכשיו, כל אדם, כל אזרח במדינת ישראל, שנבוא נגיד לו העלאת מיסים, אנחנו מכירים את המקלה. אף אחד מאיתנו לא רוצה לשלם מיסים. אבל, אנא הרימו את ידיכם, לכמה מהיושבים פה יש ביטוח סיעודי פרטי. אתם משלמים עליו פרטי. תרימו, תרימו, אל תתביישו, לחלק גדול מכם. ובביטוח הסיעודי הפרטי, ובביטוח הסיעודי הפרטי, אני לא אסתכן אם אני אומר שאתם משלמים מאות רבות של שקלים מדי חודש. עכשיו, העלאת מס בריאות בחצי אחוז, למי שמשכורתו מאוד גבוהה, זה היה מתבטא אולי ב-70 שקל, אולי ב-80 שקל, אולי. לא ב-600, 700, 800 או 1,000 שקל לחודש. אבל פסיכולוגית לממשלה להגיד אני מעלה מיסים, זה רע. כי האוכלוסייה תמיד לא רוצה. שהיא רוצה עם מעלה. נכון, אבל היא משתדלת שלא. אז המימון היה אמור לבוא משם. כתבנו יעלם הצורך בקודים. קוד זה המילה שאומרת משרד הבריאות החליט לשלם עבור X, והוא מפנה אותו בקוד, אבל משרד הבריאות יותר לא יצטרך לאשר את זה, כי אם זה בתוך סל הבריאות, זה באופן אוטומטי. הישימות הארגונית מאוד קשה, דרוש תיאום גדול בין הרבה מאוד גורמים, בין אם זה ביטוח לאומי, בין אם זה קופות חולים, בין אם זה בתי אבות, בין אם זה משרד הבריאות ומשרד האוצר וכן הלאה. התכנות פוליטית צפויה התנגדות להעלאת מס הבריאות, יש צורך בחקיקה, והיעילות לטווח ארוך, לו זה היה קורה, הייתה מצוינת, אבל היו בחירות, הנושא אחרי הבחירות כבר לא עלה עוד פעם, ואנחנו לא שם. זה מה שהבטיח ליצמן, ואני מוכרח לומר, אני התרשמתי מהפוליטיקאי הזה מאוד, הוכח את עצמו כבעל יכולת. זה מה שהוא הבטיח, אבל את זה הוא הבטיח בפברואר 2011, וזה לא מה שקרה. ויש קשיים נוספים בנושא של הטיפול והאשפוז הסיעודי. למשל, מחסור חמור מאוד מאוד בכוח אדם. היום משרד הבריאות, אני אגע בכמה נקודות, משרד הבריאות מתקצב היום את בתי האבות, הוא קבע איזשהו סל, ואתה יכול לקבל יותר אם אתה עומד בתנאים מסוימים. למשל, אם יש לך בבית האבות רופא מומחה בגריאטריה. יש במדינת ישראל כ-300 בתי אבות סיעודיים, מישהו יודע כמה רופאים מומחים בגריאטריה יש במדינת ישראל? לא, לא. עשרות, בסדר? עשרות. 180. 180? יפה. הרופאים המומחים בכל הארץ. בכל הארץ, ויש גם בתי חולים כלליים במדינת ישראל, ויש גם, ויש גם, ויש גם, ויש גם. קרי, בשביל
שתהיה מסוגל להעסיק רופא, אתה בכלל צריך למצוא אחד כזה, עכשיו הם עסוקים. אז אם אתה רוצה אותו לכמה שעות, שלם בהתאם, שלם בהתאם, אין לך מאיפה, וכן הלאה. משרד הבריאות עושה עוד הרבה מאוד תרגילים בתקצוב הזה. למשל, קבעו שבשביל לקבל יותר כסף צריך ש-80% מהמחלקות תהיינה משופצות. עכשיו בואו נעשה מתמטיקה פשוטה. אם יש לך מחלקה אחת סיעודית, אז 80% זה כל המחלקה. אם יש לך שתיים סיעודיות, 80% זה שתיהן. אם יש לך שלוש, 80% זה שלושתם. גם אם יש לך ארבע, 80% זה כולן. כלומר, רק מוסד שיש לו מעל 5 מחלקות סיעודיות ואין רבים כאלה, והצליח לשפץ 4 ולגייס 8 מיליון שקל כפול 4, רק הוא יוכל לקבל עוד 2-3 שקלים ליום לדייר, ואלה המחזור. אז מחזור חמור ברופאים מוכרים מקריית גת. אחיות זו קטסטרופה. אחיות זו קטסטרופה שאין כדוגמתה. גם הדוח שיצא מפורט על כנס ים המלח, וגם תוכנית שכתב פרופ' יוחנן שטסמן לבקשת משרד הבריאות, היה בעבר מנכ"ל ביטוח לאומי, הוא אחראי על הרפואה הגריאטרית והפנימית בבתי החולים של הדסה, ועוד הרבה תפקידים אחרים. גם הדוח שהוא כתב מצביע על מחסור מאוד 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 חמור באחיות. מחסור נגרם מכמה סיבות. ראשית, היה פעם מקצוע שנקרא אחות מעשית. אחות מעשית, בעבר עוד למדו את זה אפילו בתיכונים, ואחר כך לא בתיכונים, במקומות אחרים, אבל מסלול יותר קצר של שנתיים ולא שלוש שנות לימוד, כל זה שנה וחצי, תלוי איפה. ואלה, הבנות האלה עובדות, אני אומר בנות, למרות שיש גם אחים, אבל זה מקצוע אנשים בסך הכל. ואלה, לפחות לרמת הדרישות מבית אבות סיעודי, מצוינות. אבל החליט משרד הבריאות לפני 10 שנים או יותר, שאנחנו רוצים שכל האחיות תהיינה... לא רק, רוצים שכולם תהיינה אקדמיות, לא רק אחות מוסמכת, אלא גם עם BA. סגרו את מגמות ההכשרה לאחיות מעשיות, אין, ואז האחיות שכבר מסיימות את לימודיהן, כמובן נחטפות על ידי בתי חולים, אף בית אבות לא מסוגל להתחרות במה שבתי חולים יכולים להציע בשכר, ויש מחסורים. היו מגיעות היום 2,000 אחיות למדינת ישראל במטוסים, כולן היו מוצאות עבודה מיד. ואני חושב שנקבתי במספר נמוך. גם בבתי החולים יש מחסור עצום באחיות, גם בבתי אבות, גם בקהילה יש מחסור עצום באחיות, ולפחות בתחום בתי האבות, בית אבות אחד הגיע למסקנה שאי אפשר יותר להחזיק את אותה אחות כי היא גרועה ומפטר אותה, היא למחרת עובדת במקום אחר. למחרת. כי אנשים אומרים, טוב, אולי אתם לא הסתדרתם איתה, אבל אני אין לי מי שתעמוד במשמרת, אז שיהיה. מה? זו בעיה כלל עולמית, אבל במדינת ישראל דואגים לסבך אותה יותר. למשל, רשת אורט מוכנה, רוצה לפתוח מסלולי הכשרה לאחיות אקדמיות, לפי הכל. אבל הסתדרות האחיות לא מוכנה. ולאילנה כהן יש הרבה מאוד כוח ביד, ואם פה מישהו מכיר אותה אישית, אני מתנצל אם אני מישהו. שירות הלאומי אתם יכולים לעשות? הם לא אחיות. לא, אבל בדברים נוספים. בהתנדבות, לא בטיפול. לא בטיפול. אז אחיות... אחיות זה קשה מאוד. אני רוצה להדגים את הקושי, אני מתקרב לסיום השעה המאוחרת, אני רוצה להדגים את הקושי, היינו בסיור בארצות הברית, בסיור מקצועי בבתי אבות. שם מי שמחלק תרופות לזקנים במוסדות, זה מה שקוראים אצלנו כוח עזר או מטפלים, שעברו הכשרה של כמה ימים. האחות מכינה את התרופות, כוח עזר נותן אותם. במדינת ישראל בבתי אבות רק אחות תיתן תרופות, ורק אותה אחות שעובדת במשמרת אסור להכין מהבוקר לערב או מערב לצהריים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז מוטל עליהם עומס גדול, אין מספיק אחיות, יש מחסור עצום. עכשיו, שימו את עצמכם בנעליי רגע ותגידו, בעיני מי עדיף לי להיות הפושע? בעיני משרד התמ"ת שאוסר להעסיק משמרות כפולות, או בעיני משרד הבריאות שדורש שתהיה אחות בכל משמרת? אני החלטתי להיות פושע מול התמ"ת, והם יתבעו אותי, מה אני אעשה? אני לא יכול לעמוד במצב שלא תהיה אחות, ועם כל המשמעויות ושעות נוספות וכספיות וכן הלאה. אז חסרות הרבה מאוד אחיות, כוחות עזר מיומנים. מאוד לא נעים לומר, אבל העבודה המרכזית בבית האבות, במחלקות סיעודיות, נעשות על ידי כוחות עזר. הם אלה שמורידים מהמיטה, הם אלה שמעלים למיטה, הם אלה שמחליפים, הם אלה שמקלחים, הם אלה שמלבישים, הם אלה שמדברים, הם עיקר העשייה.
אבל כשמשלמים שכר מינימום, וכשמה שמשלם לנו משרד הבריאות לא מאפשר יותר מאשר שכר מינימום, מי בא לעבודה הזו? לא צריך לפרט. מי בא לעבודה הזו? ואז... יכול את הכיסא גלגלים לשנייה, בבקשה. ואז אנחנו נתקלים בבעיה מאוד מאוד קשה, כי אין אנשים, לא בגלל אנשים איכותיים, כי זו עבודה של לב, אבל קשה מאוד מאוד למצוא אנשים איכותיים שירצו לבוא לעבודה. מדינת ישראל קלטה שיש בעיה, ולכן משרד הביטחון, תודה, משרד הביטחון יש לו תפקידים שהוא קורא להם עבודה מועדפת. עבודה מועדפת, זה אומר חייל אחרי שחרור, אם יעבוד שנה בתחנת דלק או בחקלאות או בכל מיני תפקידים אחרים, יקבל איזשהו בונוס. אז משרד הביטחון הכליל את העבודה בבתי אבות הסיעודיים, עבודה ככוח עזר, כעבודה מועדפת. כמה באו? אפס. אף אחד מאיתנו לא היה רוצה, נכון שכל עבודה מכבדת את בעליה, אבל אף אחד מאיתנו לא היה רוצה שבנו, נכדו או נינו, שזו תהיה עבודתו, מטפל סיעודי בבית אבות. ואז אוכלוסיית המטפלים בבתי אבות היא הרבה מאוד ערבים, היא מטפלים אריתראים, פליטים עם רישיון אריתראים, יש גם אחרים, היו בעבר, לפני 20-30 שנה, היו בנות שהגיעו מברית המועצות ששם היו אחיות, כאן התעודה שלהם לא הוכרה, אבל לפחות היה להם איזשהו ידע. והיום המצב הוא, ולא נעים לי לומר, אבל אנחנו לא מבקשים שום תעודה מראש, מגיע בן אדם, הוא מוכן, עושים לו התנסות של יום, יומיים, שלושה, ליד אנשים אחרים, ואם רואים שהוא בסדר, הוא עובד, והוא זה שצריך להוליך את אבא. עכשיו, למה ביקשתי את הכיסא גלגלים? אנחנו הרבה פעמים בהדרכות למטפלים חדשים מבקשים מטפל לשבת, ונאמר שאני מדבר ומסביר ולא משנה מה, ואז אני ניגש אליו פתאום מאחורה ועושה ככה. מושך את הכיסא, כי עכשיו אני לוקח את הדייר למיטה. אבל זה מה שקורה בבתי אבות. מטפלים שהם ברמה כל כך ירודה, קשה להם להבין שלפני שאתה מזיז, אתה אומר, אבא בוא, חיים בוא, אני לוקח אותך עכשיו למיטה. והוא בא ומושך. או שהוא הולך עם שני כיסאות, לוקחים, עכשיו צריך להעביר את הדיירים מחדר האוכל למיטה. אז אתה רואה את המטפל הולך ככה, ולפעמים גם ככה עם הפלאפון, והוא גורר. וכשצריך להאכיל לאנשים, אני עושה את זה מצחיק, אבל זה עצוב מאוד. כשצריך להאכיל לאנשים, אם אתה רואה בן אדם מטפל שעומד, עומד, לא יושב אפילו בשביל להיות בגובה עיניים, וכמו איזה מכונה, והוא מה שנכנס, נכנס, ומה שנפל, נפל, זה כואב, וזה קשה מאוד מאוד. ויש מחסור עצום באנשים איכותיים. עכשיו, יכולתי לעשות ניסוי להגיד, אני אשלם 40 שקל לשעה למטפל, ואני משוכנע שכל המטפלים הכי טובים בירושלים היו עוזבים את כל בתי אבות שלהם ובאים אליי, ואני הייתי מצליח לתת טיפול טוב יותר, אבל אחרי חודשיים הייתי פושט רגל. אז אנחנו בבעיה. וריבוי גורמי טיפול והיעדר רצף טיפולי כבר לא מתייחס רק לאשפוז הסיעודי, אלא מחזיר אותנו לשקף הראשון שדיבר על חלוקת האחריות בין כל כך הרבה גורמים. בנות שירות לאומי יש לנו במוסד, אבל אסור להם להאכיל, אסור להם להלביש, אסור להם להשכיב, אסור, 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 אסור. מותר להם להאכיל תלוי מי, מותר להם תעסוקה, שזה לעשות פעולות יצירה, מותר להם לקחת קשיש לטייל בפארק, מותר להם לקחת את הקשישים ממקום למקום, שזה יפה מאוד וזה מאוד עוזר, ויש לנו. ויש לנו, אבל אי אפשר, הם לא מוכשרות לזה. אבל לא מעבר. יש לך נתונים על כמה התאבדויות יש אצל האוכלוסייה? לא. אין? לי, כי מי שלא, שאין, מי אני שלא מתקבל, אני סבור שיש הרבה שהולכים לעולמם, ואנחנו חושבים ככה מתו. ככה מתו. לא אחרי התמונה המדופרסת, אני, יש לי פנסיה ורק פנסיה, שלום על ישראל. טוב, אז דיברנו על מוגבלים. ויש גם מי שאיננו מוגבל. וקצת מה קורה איתם. עלייה בתוחלת החיים מחייבת התייחסות למספר נושאים מהותיים. אחד, סוגיית פנסיה. הוותיקים ביניכם או שעבדו בשירות ממשלתי נהנים מהמתנה הגדולה מאוד שנקראת פנסיה תקציבית. פנסיה תקציבית, הווה אומר, האדם כמעט ולא יפריש שום דבר מחלקו. כל הפנסיה כולה, רובה המוחלט, הופרש על ידי המעסיק, והיא משולמת לו forever. כל עוד הוא חי.
אבל העניין הזה נפסק, והיום רובנו המוחלט בפנסיה צוברת. פנסיה צוברת זה אומר מה שאתה מפריש פלוס הפרשת המעביד, מה שיש יש. והמה שיש יש הזה, בעצה תתייעצו כל אחד עם מי שמטפל לו בזה, ותשאלו כמה אני עומד לקבל מהפנסיה ביום הפרישה שלי. תשאלו את השאלה הזו, היום כל סוכן ביטוח או כל מי שמפעיל את הדברים האלה מסוגל להיות לומר לכם היום בתחזית, אם לו היום זה, מה שאתם מקבלים זה ככה, ותופתעו. ובטח הצעירים יותר כמוני ויותר, המספרים הרבה פעמים מאוד נמוכים. אתה עובד כל החיים, אתה אומר אני מפריש לפנסיה, ואז פתאום מתברך 4,000 שקל לחודש. ויש גם לא מעטים שזה פחות. כי זה כבר לא כמו שהיה פעם, 70% או כל מיני כאלה. ואז מה אני עושה עם זה? מאיפה אני חי? ובטח כשתוחלת החיים מתארכת, והפנסיה לא אמורה להספיק עכשיו ל-10 שנים, או ל-15 שנה, אמורה להספיק ל-30 שנה, ל-40 שנה אולי. ביטוחים סיעודיים פרטיים, הזכרנו קודם, לחלקנו הגדול יש, וגם כשיש, אז שאלה כמה אתה מוכן לשלם, אבל הביטוח הסיעודי שנותנות היום קופות החולים הוא בדרך כלל עד 5 שנים, בין 3 ל-5 שנים, תלוי באיזו קופה, וגם הוא מוגבל בסכום, ואחר כך, אז בשביל להימנע מהפחד הזה של האחר כך, חלק גדול מאיתנו עושים ביטוח סיעודי משלים. תעסוקה. אדם פרש או הופרש מעבודתו בגיל 70. נגיד לא 65, נגיד 70. עכשיו יש לו עוד 20 שנה. מה הוא עושה עוד 20 שנה? אני יכול לומר טיפ קטן, אני לא שם, אבל מי שיודע להעסיק את עצמו בדברים שאינם עבודתו בתקופה שהוא עובד, בדרך כלל יודע להעסיק את עצמו בדברים שאינם עבודתו אחרי שהוא פורש. מי שכל מה שהוא יודע לעשות כל חייו זה רק העבודה, יחווה משבר קשה מאוד. קשה מאוד מאוד. בדידות, המכה. הבעיה, המכה. לא כולם חיים בזוגות, חלקם הגדול כבר בודדים. ואם אתה גם מוגבל וגם לא יכול לצאת וגם הוא אולי לא שומע ואולי לא רואה וזה קשה והוא קשה והוא קשה, אנשים נשארים המון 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 לבד, וזה להרצאה נפרדת. התאמת שירותים ונגישות. נכון שיש היום חוק שמחייב כל מבנה ציבור שנבנה משנה מסוימת להיות מותאם, וגם זה טיפה בעיה. יש הרבה מאוד בתים שנבנו לפני ולא מתאימים. אז אני רוצה לסיים ברשותכם. כאילו אני מרגיש לא טוב עם זה שאולי אנשים יצאו מהשיחה הזו בדיכאון. לא אולי, אבל זאת המציאות. זאת המציאות, אין מציאות אחרת. אם יבוא מישהו אחר, ויש מקומות שמביאים אחד ואחר כך מביאים דעה שנייה, זה לא ימין ושמאל פה. זה לא ביקורת על ממשלה ספציפית, זה לא ביבי נתניהו וזה לא אהוד ברק. זו המציאות, וכך מתנהלת נכון להיום מדינת ישראל בתחום של הסיעוד. אז היא כן מצאה לנחוץ לממן ועדות שידונו, אבל לפחות בשלב זה הרוב המוחלט של ההמלצות לא קורה. אז אני סיימתי, ושאלות בבקשה. שאלה אישית, איך אתה מחזיק מעמד? שאלה, אתה שואל רגשית? לא, אישית אמרתי. אישית, אבל איך אני מחזיק מעמד מבחינה רגשית? כלומר, לפי מה שאתה אומר, בעצם אתה לא יכול לקיים תקציבית את בית העבודה. אז אני אענה. אם השאלה הולכת לכיוון התקציבי, אני אענה. ראיתם כולם שיש, לפחות בשקף, שאמרתי ש 70% מהמיטות ממומנות על ידי משרד הבריאות, 30% פרטי. מאנשים פרטיים אנחנו גובים יותר, משמעותית יותר, עד כמה שאפשר. שוב, השאלה בהתאם לתנאי שוק, ולכן בינתיים אנחנו מצליחים לשמור על איזון. עכשיו, השאלה הזו, אם היית שואל אותה אחד על אחד, לא בפורום, מנהל של בית אבות פרטי, הוא אומר לך, תשמע, יש חוק ויש... אם אני חייב להשאיר בכל מחלקה סיעודית בלילה מטפל ואחות, ויש לי שתי מחלקות סיעודיות, אז אני אשאיר אחת. הרי הביקורת לא תבוא בלילה. אז אני לא אשלם שעות נוספות לעובדים. אז אני אעשה תרגילים כאלה ואחרים. את האמירות האלה ממנהלי בתי אבות ציבוריים לא תשמע לשמחתי. כן. אני רוצה לשאול,
כן. כדי לחדד את העניין, קיבלנו מכתב מהביטוח סעודי שלנו לפני 4 חודשים, שבמקום 7,000 או 9,000 סעודי חודש, הם מורידים את זה ל-5,000, ולתנוג הזה אנחנו נשלם עוד 600 שקל חודש, ו-up to you. ו-up to you. כך או לא. ו-up to you, אבל בואו נעשה מתמטיקה נורא פשוטה. נורא פשוטה. אם ביטוח של קופת חולים, ונאמר שהוא נותן, או ביטוח פרטי, שהוא נותן 3 שנים, עד 10,000 שקל בחודש. עד, וזה בהתאם לכמה שאתה מוציא כמובן. אבל נאמר שייתן לך את מלוא 10,000 שקל בחודש, ב3 שנים קיבלת 360,000 שקל. תחשוב כמה אתה משלם, ואם אתה משלם 600 שקל בחודש, תכפיל בשנה 7,200, כמה שנים אתה צריך לשלם, ואני לא מתאר עצמי שאתה משלם כל כך הרבה. לכן בסופו של דבר, זה עדיין כדאי, אבל משפט אחד שאני מוכרח לומר אותו, ופה, איך אומרים, הרמת לי להנחתה. קיימתי בשבוע שעבר שיחה עם אחת הדיירות שלנו, אישה מאוד צלולה, מאוד מאוד צלולה. מצבה הפיזי לא טוב, קטעו לה שתי רגליים בגלל סוכרת, והיא במחלקה סיעודית בגלל זה, אבל צלולה לחלוטין, ומדברת מאוד לעניין. והיא בחדר עם בת זוג, והיא באה לבקש לעבור לחדר לבד. אני מציג לה את ההפרש בעלות הכספית בשביל להיות בחדר לבד, ואני רואה שהיא מתחילה להתפתל, ותראה, ואנחנו לא יכולים לעמוד בזה, ודיברתי עם הילדים. ואני יודע שהיא באה אלינו מדירה, ואני יודע שהדירה ריקה. אני אומר לה, מה קורה עם הדירה? אם כל כך חשוב לך, מה קורה עם הדירה? אז היא אומרת לי, אבל מה אני אשאיר לילדים? ואני אומר לכם, אל תחשבו עלינו. אל תחשבו עלינו, תהנו, מי שפורש צריך ליהנות מהכסף שלו. אנחנו אם נסתדר, נסתדר, ואם יהיה יותר קשה, יותר קשה. אבל זה לא סביר שבן אדם מוגבל מאוד לא ישפר את איכות חייו, כי הוא צריך להשאיר כסף לילדים. זו חשיבה שבעיניי איננה נכונה. היא לא נכונה. בן אדם צריך להיות, להשתמש במה שיש לו, ולא לחשוב על מה יהיה אחריו. נשאר, אף אחד לא יגיד תודה, כולם נגיד תודה, אבל זו לא צריכה להיות החשיבה העקרונית. מושג מה קורה בבתי הסיעוד בקיבוצים? הבתים בקיבוצים הם בתים סיעודיים לכל דבר, גם הם קולטים אנשים בחוץ כי אין מספיק אנשים בקיבוצים, והם חיים במגבלות שלהם, רק הרבה פעמים הקיבוץ שווה לו להחזיק, ושם כסף משלו. עוד שאלות? טוב, אם אין שאלות... אם אין, אני מודה לכם מאוד. אם אין שאלות, תודה רבה. לא ראיתי שמורים סבאים לדיכאות. למה לא הוציא את זה עכשיו סתם? אתה השקיע, מעכשיו תוציא 600 שקל לחודש, ואחר כך חלילה אתה צריך להוציא 10,000 או 15,000 שקל. אבל תמיד. של רפי קאופמן שחולה עכשיו. קשרנו לרמי לוי. נותנים להודות חצי שנה. תכף נראה מה נשאר משהו כאן. יהודה, I want you please to make a photo of me and the young couple. תסתכלי עליי. תודה רבה, ניצן. אני אעזור לך אותך בשביל הדבר. אני מגרשת אותך.